של הומון, כל אחד יש לו הומון בלב, יש נקודה של המונייק בלב, אבל יש שם ליטל אייצק, לפעמים הוא קולט מה שפירים יכול לעשות לו. פירים יכול לקחת בחור ולתלוש אותו מכל השטויות שלו אלא מה זה. פירים יכול לקחת בחור ולהוציא אותו מהשטויות. פירים יכול לקחת אותנו ולשים אותנו במקום אחר. דיברנו קודם על צילומוס, לא יודע מי היה ומי לא היה, אבל צילומוס הוא כמו שנותן לנו סולמות חדשים לעבוד אותו, לשנות את המערכת הסולמות שלנו. יש לנו תחתית בסולם ויש לנו למעלה, אנחנו רוצים לשנות את הסולמות, רוצים שהסולם שלנו יהיה סולם אחר, לא סולם כזה שהמקסימום שלו זה שעתיים נימוד והמינימום שלו אני לא רוצה להגיד איפה הוא נמצא. אנחנו רוצים סולם אחר, אנחנו רוצים סולם אחר, אנחנו רוצים סולם שאתה עדיין לא עובדו באמס, ובאמס הכוונה באמס לא חיצוני ולא פנימי, יותר עמוק. אתה בא לי לאהוב דחות באמס. באמס זה נקרא עמוק מכל מה שאפשר לחשוב, עמוק מכל מה שאפשר לדעת. יש את אמס, הנקודה הפנימית של משום יש לי דבוקה בריבוי של פיילה כדוקה ממעל. היא רוצה להתפשט, היא רוצה להתרחב, אנחנו לא נותנים לה. זה רחמנות, זה זעקה. יש חיילה... חיילה כנוקה ממעל, שרוצה להיות מרומם, רוצה להיות גבוה, רוצה להיות במקום אחר, ואנחנו חוסמים את זה. אנחנו אומרים, בואי נשאלו אלו. אז מה מגיע פירים, ואפשר באמת להתרומם, ואז יש שם ולגיטו אליי צמיים רואי. הגשמיס, אם הייתה יודעת מה שאפשר לעשות לה בפירים, הייתה בורחת. כולם היינו בורחים למקומות אחרים. אז אנחנו אומרים, בוא תאכל, תשתה, יהיה קצת יין, יהיה... דגים, יהיה בשר, יהיה מצב, ירקדו, ישמחו, ואז הוא מוכן להגיע. ואז אנחנו לוקחים אותו ומעלים אותו למקום אחר לגמרי, תולים את אומן על העץ, משאירים אותו תלוי, ואנחנו נשארים נאמונים, קימי וקיבלי, הייתם עליהם ועל זרום, על כל הנלבים עליהם. כל הנלבים עליהם זה כאן כל הגשמי, אז אנחנו לוקחים את הכל למקום אחר. להיות דבוקים וכאן חי. אפשר להגיע לרמות כאלה. כל נשומה יכולה להגיע למקומות שאי אפשר לחלוק. אפשר להיות דבוקים במקום עליון, במקום אחר לגמרי. אולי זה הפשט. רווח ועצוב הוא ים עוד אי במוק המחר. אם לא יהיה עצוב של אסתר בו אלמה זה, אז יהיה במוק המחר. במוק המחר זה מקום גבוה יותר. אבל הקדוש ברוך הוא נתן לנו בתוך הגשמי. אם הגשמי, אז גם את זה לרומם. זה הווידאו של סידה ספירים, לקחת את ה... המקום הזה, לא את המוקם האחד, המקום שיש לנו ואת זה לרומם. נתן לנו להתמודד עם הניסיון שלא אין מה זה, עם הקשיים שלא אין מה זה, אבל הכל בשביל להגיע אליו. אין מטרה אחרת, ויהיה החיים לבוב, ואי מילה, הלב שלנו מלא בשטויות, מלא בדברים אחרים, ויחד זה נקרא יחי. מה יש בחדר יחי? אין שום דבר אחר, רק להאבו להירו שמחו. לא להשיב בלב מקום לדברים אחרים. הדברים האחרים הם רקמיים, אין להם קיום, אין להם אחיזה. זה בוטלי מוביטלי, יחד זה בבעי לי להאבו להירו שמחו. תאי, בבעי לי לעובד את הלבס. יש לנו לב שמדבקים עליו כל מיני דברים. יש לנו לב שהוא מיוחד לריבוי לשם ונדבקים עליו כאן ודברים ולילה ריקים. אז מתי זה יימשך? עובדים לפעמים עם בחור, מרימים אותו, מרימים אותו, אבל נדבק אליו כל מיני שטויות, שטויות של מה זה, שטויות של כובד, שטויות אחרים, שטויות של כבס. עד מתי זה יימשך? אסתר הגיעה בהתחלה וניסתה לעשות צידה וניסתה לעשות, אבל זה לא עוזר.
לא עוזר להשיג, יש נקודות מסוימות שלא נמקעים, לבבות של יהודים שלא נשברים עד שלא כתב כבר תזרם אלוהי, תבין שמשהו לא מבין, עד מתי? עד מתי זה יימשך? עד כמה זמן? יהודים רוצים להגיע אליך, יש לבבות פנימיים, חי לכלוקה ממעל ששואב ורוצה להגיע, רוצה להיות עבור, רוצה להיות מרומם, לא מוכן להיות שקוע בעולם הזה, לא רוצה את כל העניינים האלה. מבינים שמשהו מהעיד, מגיע עכשיו שבת, כמה יהודים לא מרגישים שבת, כמה יהודים עליהם שייכות לזה. ביחד לבובי נלאה ולירו שמח ורבן שלו אלום שנהיה לבבות מאוחדים אליך מגיע פירים